מה שלומך? מה שלומך? הכל בסדר? איך את מרגישה? בסדר. כן? באת מהבית עכשיו? כן. איך זה לצאת? את שמעתי שהיית הרבה בבית בתקופה האחרונה ו... תקשיב, אני הזאת שבחיים לא בבית, וניתי הכי בבית שיש. ואצלך? אני בסדר. אין ספק שזה... זה מרגש. ואני שמח שיצא לי גם... באמת, בא להציל אותי? להציל אותך, כן. כאילו מה, אתה ציפית בחיים שלך שתבוא, תשב איתי, ותגיד, וואלה, הצלת פה מישהי שאתה אפילו לא מכיר, לא כלום, אבל הצלת אותו מהבגאז'. הסיפור הבלתי נתפס של אביגיל גדג' מתחיל ב-4 בבוקר של ה-7 באוקטובר במסיבת הנובה. היא ושני חבריה, איציק לוי ויהודה בחר, הגיעו קצת עייפים למתחם ברעים. אמרנו מה נעשה שנץ ונקום לשמש, נחקוד לשמש, למוזיקה ואתה פה עם השמיים. היא בת 20, עלתה עם משפחתה מצרפת לירושלים כשהייתה בת 12. האהבה שלה לריקודים במסיבות טבע הובילה אותה לבוקר מהגיהנום. יצאתם מהאוטו לרקוד? אני לא הספקתי. אני קמה שומעת בומים. אני מהירה את איציק, אומרת, קורה פה משהו מוזר, כולם מתחילים לצאת. יוב, יוב, יוב! אימא, עלה! יוב, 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 יוב! אלי! אביגיל לפתע רואה את עשרות המחבלים שפשטו על המסיבה, היא וחבריה תקועים בפקק ולא מצליחים לברוח, כשהמחבלים החלו לירות עליהם. אחי, תגידה! יהודה שם. ישר מת נראה לי, על הדקה. איציק ליד אומר, לא, לא, תעזוב אותנו, מנסה קצת לקום כדי לקחת את הזה, לנהיג, לסובב אותו. לא עובד לו, גם הוא מקבל כמה יריות. הרגשתי כל כדור. זה היה פשוט כואב בטירוף ושורף. וזה אפילו לא פגע בי, זה רק עובר, אז כאילו, מה זה לקבל? אביגיל מיד מתחבט על רצפת הרכב במושב האחורי. שמה את הזוודר של איציק שהיה מאחורה עליי, על הראש, ומספיקה לזוז. שומעת פתאום אותם מגיעים. מפה הרוב התחיל לי רק השמיעה. רק השמיעה. לא יכולה להסתכל שום דבר. אני כזה פאק, שנייה, מנסה להירגע. אני רועדת, אני לא מבינה ישר, זה לא אף שאני לא מבינה, אני כזה שנייה, יש פה עכשיו שתי גופות לידי. אני אשכרה עושה, עשיתי פעם אחת כזה, אמרתי איציק, יהודה, משהו פה. נדה, רואה מלא דם זכוכיות על הרצפה. פתאום אני שומעת, גם אותם הם מגיעים. אני שומעת את הרגליים, ווואו, מדברים בערבית לדעת. אני כזה שנייה, והם פה יושבים והם לא רואים. חושבים שאני מתה או לא רואים אותי, אני לא יודעת. ואני כולי בטלפון עם החינום. אביגיל, את בסדר? טוב, התקשרנו למשטרה. איפה את נמצאת? בבקשה, אני שזה יותר מטעי. היא יוצרת קשר עם חברתה הטובה, אחינועם, שמנסה לעזור לחלץ אותה. אני מתקשרת אליה, אילון, היא אומרת, אחינועם, אני לא יכולה לדבר. יש לה די מחבלים, אני לא יכולה לענות. לפעמים לא אני אומרת, רק תשימי אותי. הם על האוטו, אני שומעת. אני מנסה להיות ברגבו ולשמוע אותם בוכים, זה כואב, ואני כבר מתחילה ללחץ ולשמוע, ואני כזה, די, אתם מלחצים אותי עוד יותר. אביגיל, שימי מישהו עליך, שימי איזה גופה עליך, עדיף שתתחבי מתחת לגופה. ואז היה תהריות. ואני צרחתי. כי חשבת שהיא לא תשרוד את זה. כן. השיחה מתנתקת, היא ממשיכה להתחבק כשהמחבלים ממש מחוץ לרכב. ומתחילים לשים דלק, על העץ אני שומעת את הדלק ששופכים, ואחרי זה שירד שמדליק. אני כזה, ממו, ממו,
מה אני עושה עכשיו? הם פה, אני לא יכולה לזוז. את רואה את האש? לא, אני מרגישה אותו. אני מרגישה שהאוטו רותח. אז בבום אני כזה, טוב, אני חייבת לצאת, אני לוקחת את הטלפון איתי, מנסה לפתוח את הדלת סגורה, ברוך השם, אחרי הדלת הייתה פתוחה. קפצתי בדרך החלון, תוך שנייה, אני לא יודעת יותר, בחיים לא עשיתי דבר כזה. קופצת, עושה לעצמי ככה, פתאום מתחילה לרוץ. תורה גופות, אש מפה, עצים אישים, או רכבים ריקים. ואת בורחת. בורחת? אני רואה אותם, אני כזה פאק, אני מחרו אותי. אני מתחילה לצאת, אני חוץ, לרוץ, לרוץ, הם יורים. לא פגעו בי. ופתאום אני רואה שתי עצים וראיתי מלא גופות, איזה אמרתי, זה יוכל לעשות. אני לא הולכת להמשיך ככה. איך אני יכולה להמשיך? אין לי למה. עוצר את הכל, שמה ידיים על הראש, וככה. חיכתי שעשו לי פה, אמרתי בגב, אני לא אראה את זה. שמה ישראל האחרון, שמה. פתאום אני שומעת מלא ערבים מגיעים, והם תופסים אותי מאחורה כמו כלב. הראו כזה למעלה, מסתכלים, מיד זה בחורה, לא הורגים אותי. ניסיתי קצת לבלבל אותם, אמרתי, נדבר רק בצרפתית. איך הם נראו לך? הם היו על סמים, נראה לי, אם אני לא טועה. וברוטל, כאילו, אני מתנהגים עליי כלב, לקחו אותי ככה, זה אמרו לה יורב. מפה הם התחילו לקחת אותי ברכב שלהם, הם לא רצו שאף אחד יראה אותי, הם שמו אותי בבגאז'. אמרתי, זהו, אני הולכת לעזה. אני הבנתי שהם לא רוצים את המוות שלי, אבל הבנתי שנכנסתי במשהו שזה לא הולך לגמר. אני כזה, אתה... לא. ומפה התחלתי להרגיש השם, איזו הרגשה. זה לא לראות. הרגשתי מישהו נכנס בי. הרגשתי נשמה, באמת. ואמרתי, אתה לא תיתן לי, אתה אחד, אתה שומע אותי. אתה לא משאיר אותי פה. שמה ישראל אדוני אחד ורק אחד. כאילו, רק אחד ורק אחד, ומקללת פאקינג אחד, הכל, אבל אני פה, אתה אחד, אתה שומר, אתה פה. מישהו שמע את הזעקה שלה. מטרים ספורים לפני שהמחבלים עם אביגיל בבגאז' עוברים את הגדר לעזה, צהל אחרי 3 שעות מסויטות, סוף סוף הגיע. ופתאום אני שמעתי מלא, איך שהוא, אני עוד פעם פותחת עיניים, ממלא עם מלא תראה. שם ישראל, ואני כזה, help me. כוח של לוחמי צנחנים מגדוד 450 בראשות סרן עמית גפני זיהה את הרכב החשוד והחל לתקוף. אנחנו ממש מגיעים לכיוון הרכב, כ-3-4 מטר מלפני הרכב. אני מזהה את המחבל שיושב בצד שליד הנהג עם המשענת שעונה לאחור, יורה בו כדור. בירי עוד אני לא אשכח את הדפיקות שדפקת על המכסה של תא המטען. אני פותח עם הקנה, אז אני בעצם רואה את אביגיל. ופתאום אני רואה פייס של ביבי פייס, כאילו לא ביבי פייס, אבל של ערבים כזה מגיל, ופתאום אני רואה ישראלי קטן ומלא בגיל שלי יחסית, כאילו צעירים, ופתאום אני כזה ישר קפצתי, ישר התרגשתי, אמרתי, תודה לאל, תודה, הקשבת לי. אני מעצמך. אני שם. במסיבת הנובה נרצחו 364 ישראלים ועוד עשרות נחטפו. הסיפור של אביגיל שפורסם לראשונה ב-N12 על ידי הגר אמגר מסתיים באותו בוקר אחרי שהחיילים חילצו אותה, אבל היא תצטרך ללמוד להתמודד עם הטראומה האיומה. באתי עם 3 חברים, יצאתי משם לבד. אבל יצאתי. פתאום אני כזה, למה לי? למה אני שרדתי ולא חברים שלי? הייתי, באתי איתם, הייתי אמורה להיות איתם. הייתי אמורה למות, הייתי אמורה להיות חטופה עם תמונה, ולא. ולא בא לי להתלונן, אבל אני בזמן הזה אני צריכה, זה הזמן שאני צריכה להגיד כל מה שקורה לי, אז כן, אני לא ישנה טוב, בכלל לא, וזה קשה. אני עייפה מבפנים, אני לא יודעת כמה זמן אני אוכל עוד להחזיק.
באמת, זה קשה מאוד. אבל אני לא עזבת. אתם לא תצליחו. אתם לא שפכתם אותי, אתם לא תשארו, אתם לא תצליחו. זה עבור. אני בטוחה. ניצחת אותם? כן. כן, הצלחתי.